קום, קום כבר, מאוחר, קום, עוד 10 דקות העשה יוצאת, מה קרה לך? אתה קום, קום! איך החוצה שלך נראית? למה לא התקלחת אתמול? ביקשתי ממך להתקלח, נו באמת. טוב, תקום, איפה התיק שלך? מה להכין לך בפרוסה? מה אתה רוצה? אין שוקולד. גבינה? לא. חביתה? חומוס? טוב, שוקולד, נו, תתלבש, יאללה, מהר, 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 מהר. איפה התיק שלך? איפה התיק? על מה לחתום עכשיו? נו, כמו של עולם. טוב, תצא כבר, תצא. אני אטפל בך שתחזור. ככה אנחנו לפעמים נראים בבקרים. עם איזה הרגשה הילד יוצא? עם איזה הרגשה אנחנו ההורים נשארים? אז מה עושים? למה כל בוקר חוזר אותו טקס בצורה זו או אחרת, ויש עצבים וכעסים ותסכולים? אתה אומר לעצמך, די, מספיק, אני חייב למצוא פתרון, מה יהיה? מה יהיה? איך פותרים את הבעיה הזאת? הורים יקרים, אני רוצה לתת לכם פתרון שאתם ודאי מכירים אותו, אבל על ידי שנחדד את היסוד הזה, אולי בעזרת השם נצליח גם אני ליישם אותו כבר ממחר. למה? כי הנקודה הזאת של הבוקר היא מאוד מאוד קריטית, ואיך שהילד יוצא עם אותה הרגשה שהוא יוצא, זה מה שמלווה אותו בהמשך היום. ואנחנו יודעים שבדרך היום נראה לפי ההתחלה שלו. אז אם ההתחלה טובה זה כבר טוב. אם היא לא טובה, אז רוב הסיכוי שההמשך הוא לא מי יודע מה. לכן חשוב מאוד שנשקיע בזמנים האלו. אז מה עושים? פתרון פשוט מאוד. הפתרון הוא לקום לפני הזמן שאנחנו מתכננים. אנחנו מתכננים רגע. 7:10 ההסעה יוצאת, 10 דקות להכין פרוסות, 5 דקות להעיר אותו, שעה 6:48 אני מחר קם. נו באמת. גם ככה קשה לנו בבוקר להיפרד מהשמיכה והכרית, גם לילדים קשה להיפרד. כל הדברים הכי לא צפויים קורים פתאום בבוקר. פתאום החולצה התלכלכה, צריך להחליף אותה. פתאום צריך לחתום לו על אישור של הטיול. פתאום הוא לא מוצא את המחברת. והבגד הזה לא מתאים לו, והפרוסה לא מתאימה לו, והוא צריך את השירותים, אז מה עושים? מתי שנראה לך שתספיק או תספיקי, תקומו לפחות, לפחות רבע שעה קודם. ואז כבר הקימה של הילד היא לא בלחץ. הקימה מתוך מקום שיש זמן. קום התוק שלי, צריך לקום, קום מתוקה, עוד מעט יוצא את ההסעה, בואי נקום לאט לאט, בואו אני אכין לכם משהו לשתות, תשבו, ולאט לאט לראות איך ההקרבה הזאת מבחינתנו, שהיא באמת הקרבה, באמת איזה פירות מתוקים היא מוציאה. שהילד קם בנחת, הילדה רגועה, יוצאים בנחת מהבית, גם אם יש דברים לא צפויים, יש זמן לדברים הללו, יוצאים בחיוך, יוצאים ברוגע, מגיעים לא בריצה להסעה. וככה אנחנו גם עם הרגשה טובה שעשינו את שלנו, גם נתנו להם דוגמה איך אבא ואמא מתנהלים נכון. הם גם לוקחים את זה. אבל מה זה מצריך מאיתנו? את ההקרבה הזאת של כמה דקות קודם, לפחות, לפחות רבע שעה, תנסו את זה, וזה כל כך משתלם יותר מהעוד רבע שעה לישון ולקום בלחץ. אנחנו בכלל לא זוכרים את הרבע שעה המתוקה הזאת, לא זוכרים מן הכלום, נשאר רק טעם מר. אז מה עושים? קמים לפני הזמן, מהירים את הילדים בנחת, מארגנים שצריך לארגן, אפילו, אתם יודעים מה, שבו איתם כמה דקות, שבו איתם 5 דקות על הספה, איזה משהו קטן, איזה ספר קטן, משחק קטן, אפילו המקומות הללו. אתם יודעים מה זה עושה לילד? איך היום שלו מתחיל, איך היום שלנו מתחיל. אז ניקח את זה לתשומת ליבנו, ניישם את זה, ובעזרת השם נראה תוצאות מדהימות בהצלחה.